פרשת השבוע, פרשת אמו. פרשה מלאה במצוות, היא השנייה בגודלה במספר המצוות. הפרשה הכי שיש פה את מספר המצוות הגבוה ביותר, זו פרשת כי תצא עם 74 מצוות, ואחריה זו הפרשה שלנו שיש בה 63 מצוות. אחד מהדברים שיש בפרשה זה עניין משיכת הכהן הגדול, שמושכים את הכהן הגדול בשמן המשחה. הגמרא במסכת יומא, דף י"ח עמוד א' אומרת, דף היומי עוד יום, ל"ג בעומר, אומרת, לא, היום היה דף ט"ז, נו, זה י"ח, אז זה עוד יומיים, אז זה יוצא ל"ג בעומר. הגמרא ביומא דף י"ח עמוד א' אומרת, והכהן הגדול מאחיו, גדלהו משל אחיו. אומרת הגמרא שהכהן צריך להיות גדול יותר מהאחים שלו, במה? בנוי, בכוח, בחוכמה ובעושר. מה צריך להיות? אומרת הגמרא, מה צריך להיות? אומרת הגמרא שהכהן צריך להיות גדול בנוי, בכוח, בחוכמה ובעושר. בא הרמב״ם בפרק א' מהלכות כלי המקדש, הלכה א', והוא מוסיף עוד משהו, במראה, בנוי, בכוח, בחוכמה, בעושר ובמראה. מה ההבדל בנוי לבין מראה? לכאורה נוי זה מראה. נוי זה יפה תואר, אז מה זה מראה? יש יפה תואר ויש יפה מראה, מה ההבדל? אז מה? מראה זה יפה. זה מראה. הוא אומר אבל לא, הם מראה. טוב. אז מה שאני לא יודע, לא חקרתי, לא דרשתי, מה שאני הסברתי לעצמי, מה ההבדל בין נוי לבין מראה, שנוי זה הביגוד. הביגוד. בגד, בגד, משום בגד, הוא צריך ללכת בצורה מכובדת, הוא לא יכול ללבוש איזה בגד שהוא רוצה, זה מצד אחד, זה הנוי. מראה זה שהוא יהיה יפה תואר ויפה מראה, שיש לו פנים יפות, זה ההבדל בין נוי לבין מראה. במשקל לא מדברים על המשקל שלו, אבל זה דבר אינדיבידואלי, יש אנשים שאוהבים שמנים, יש כאלה שאוהבים רזים, זה... אז זה אומר לך זה קשור למראה. אבל... יש בגדול החנות קוראים לזה בגדי נוי. בגדי נוי. רקמת נוי אני יודע שיש. בכל אופן, אז נשאלת השאלה, מילא, אם מהפירוש שאני אמרתי הוא נכון ונוי פירושו ביגוד, אז אתה יכול להחליט איזה ביגוד הוא ילבש שיתאים לו. אבל מראה... אדם שנולד מכוער יכול להשתנות? לא יעזור שום דבר. מה, עושה ניתוח פלסטי? מה יכול לעשות בשביל להשתנות? הרי הרמב״ם אומר, מה זה עושר? אומר הרמב״ם, שמעשירין אותו מכל אחד. אומר הרמב״ם, עושים את הכסף מכולם, שהוא החשבון בנק שלו, יהיה הגבוה ביותר מכולם. הוא צריך להיות העשיר מכולם. אז זאת אתה יכול לשנות. אבל מראה, מה הוא יכול לעשות? תמיד למי המראה? אני יש לי בן דוד, שהוא זכה מקום שני ביופי בצבא. עשו תחרות היופי, הוא זכה במקום השני. אז עושים עכשיו תחרות יופי בכהנים, ולפי זה צריך למצוא את הכהן הגדול הכי יפה. איך זה מסתדר? איך אפשר לשנות את המראה שלו? אז יש משנה מסכת נדרים, דף ס"ו עמוד א', שם המשנה אומרת שהיה איזה אחד שרצו לחתן אותו עם אחיינית שלו. ראה אותה, ראה שהיא נראית כמו הירח, נדר נדר, אני איתה לא מתחתן. הביאו אותה לביתו של רבי ישמעאל. היפה אותה רבי ישמעאל, כיסת אותה, שם לה סומק, כל מה שצריך, הביא אותה בפניו. אמר לו, ממנה נדרת? לא. אמר לו, לא, לא, עליה לא נדרתי, איתה אני מוכן להתחתן. אמר רבי ישמעאל, נשות ישראל, בנות ישראל, נאותן. אבל מה לעשות שעניות ונבלתן. אז אנחנו רואים מכאן שהמראה
תלוי גם כן בביגוד, בצורה שהאדם מתנהג. אז עם ישראל הם יפי תואר. הגמרא בגיטין אומרת דף נ"ו שמה, שהרומאים היו רוצים שיהיה להם בנים יפים, מה היו עושים? לוקחים את התמונה, שמים בחדר שינה את התמונה של האנשים יהודים, שכל הזמן הם יראו את המראה הזה, על זה הם יחשבו, וכאלה ילדים יהיו להם. אז עם ישראל בטבע הם יפי תואר. יש משנה במסכת כלים או תוארות שאומרת על צבעי בני האדם. אז היא אומרת שהיהודים, עם ישראל, הם לא לבנים כגרמנים והם לא שחורים ככושים. אלא, אמר רבי ישמעאל זה שמה, זה עוד פעם רבי ישמעאל, עוד פעם העניין הזה, יפה. איך? אומרת כגרמנים, כן. המשנה אומרת כגרמנים, כן. אז אנחנו, יש לנו את היופי שיש לעם ישראל. אבל עדיין זה דחוק ועדיין זה קשה להסביר את זה. וחייבים להגיע לדברי הילקוט שמעוני. הילקוט שמעוני בתהילים, רמז תש"ן, על הפסוק שמן ששון וחבריך. אומר שם הילקוט שמעוני, שהיו משכים את הכהן גדול בשמן המשחה, היו מעמידים את הכהנים. ואז השמן המשחה היה קופץ מאליו, על פניו, על מצחו של הכהן הגדול, ושם הוא נמשך. ואז באותו רגע אומר הילקוט שמעוני, אם הכהן גדול היה קצר, היה מתארך, נהיה ארוך. אם היה שחור, היה מתלבן. אם היו פניו רעות, היו נהפכים למשחקות. זה לא בגמרא, רק בשמעוני אומר את זה. בגמרא לא כתוב. לא. אז רואים שהמראה של הכהן גדול היה משתנה. ויכול להיות שהוא היה מכוער בטבעו, הוא נולד מכוער, אבל אחרי שהיה מושכים אותו בשמן המשחה, מה היה קורה? הוא היה משתנה והוא היה נהפך להיות היפה. אם היו עושים תחרות יופי בכהנים, הוא היה זוכה מקום ראשון. אבל מה זה יפה? יפה לפה זה יפה, לשם זה מכוער, הוא ההפך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. לא יודע מה, איך, מי השופטים בתחרות היופי שם, אבל... והמדרש בבאיקה רבה, פרשה חווה ואותת, אומר שלא רק הכהן גדול, כאשר היו מושכים אותו בשמן המשחה, היה נהפך לגבוה, אלא גם מלך ישראל, שהיו מושכים אותו בשמן המשחה, באותו רגע מה היה קורה? היה נהיה גבוה. אומר המדרש שדוד המלך, כאשר בא שאול אמר מי ינצח את גוליית, בא דוד המלך אמר אני מוכן להילחם בגוליית, אמר לו שאול אתה יכול להילחם בו? ואז הוא אומר לו גם את הדו והארי יקב דרך לא יערה לזה, לא כאלה, אני יכול לפגוע בהם, אני יכול לנצח אותם. ואז הוא נותן, שאול נותן את הבגדים שלו לדוד, דוד מודד אותם וזה בדיוק מתאים עליו. שואל המדרש איך יכול להיות, הרי שאול המלך היה גבוה מכל אחד, היה גבוה מכולם. אז איך פתאום דוד המלך התאים לו הבגדים האלה? אומר המדרש, כמה שמשכו את שמן המשחה, את דוד המלך בשמן המשחה, מה קרה לדוד המלך? נהיה גבוה בגובה של שאול המלך. אז אפילו דוד המלך השתנה, מה? ככה המדרש אומר, תבדוק ותראה אם זה היה לפני המשחה או אחרי המשחה. אני חושב שהמשיכה הייתה לפני, ששמואל בא אליו לצון ויש לך בן, לא. אז זה הסיפור אחרי המשיכה היום. אומר, אחידה במדבר קדמות, במערכת י' עוד חף ג', שם הוא מביא בשם זקנו החסד לאברהם, שהחסד לאברהם כותב שבן אדם שהיה בעולם הזה ארוך, לעתיד לבוא בתחיית המתים הוא יהיה נמוך, ואדם שהיה נמוך בעולם הזה, לעתיד לבוא יהיה גבוה. לא יקום אותו דבר. אדם שהיה 1.80 מטר יקום 1.60 מטר, היה שהיה 1.5 מטר יהיה 1.60 מטר. ככל שאתה נמוך יותר תהיה גבוה יותר. ואומר שם האחידה, תפתחו אחר כך בפנים, מדבר קדמות מערכת י' עוד חף ג', הוא אומר שגבריאל, כאשר בן אדם עומד, אישה מתעברת, גבריאל בא, לוקח את האדם הזה, את הנשמה הזאת, ומכניס אותו לחדר הצלמים. ושם יש את כל הצלמים שיש, ואתה בוחר איך אתה תראה. שיער בלונדיני או שיער שחור, עיניים כחולות או עיניים ירוקות.
ג'ינג'י או זה, גבוה או נמוך, חלש או גיבור. מה שהגמרא בנידה דף ט"ז אומרת, שיש מלאך הממונה על ההיריון, ולילה שמו, והוא שואל מה יהיה על טיפה זו, חכם או טיפש, חלש או גיבור, אומר האחידה, שמי בוחר בזה? זה אתה עצמך בוחר. והוא אומר, ולכן לא יתרעם האדם על איך שהוא נראה. יש אנשים שיש להם דימוי עצמי נמוך. למה אני נראה ככה, ולמה אני לא נראה אחרת? למה אני לא ג'ון דואן? אדוני, אתה בחרת בעצמך איך אתה תיראה. אתה בחרת את המראה שלך לפני שנולדת. ואז החידה אומר, ותיקח בחשבון שכאן זה חיי שעה. איך שאתה נראה כאן, זה עובר. כי לעתיד לבוא, אדם לא יקום איך שהוא היה נראה פה בעולם הזה. אם הוא היה גבוה, יקום נמוך, אם היה נמוך, יקום גבוה. מה? אני לא יודע מה קורה עם הבת זוג. מה הכוונה? מה זה? חכם ושל חוכמה, לא חכמים. שמה הוא אומר גיבור או חלש, חכם לא, חכם אותי בשלום, הוא אומר גיבור או חלש, שלם או בעל מום, ככה הוא אומר שמה. אז מה שאני מבין, באדם גבוה, הגמרא אומרת, היו נשים גבוהות בזמן ירושלים, אז הן היו הולכות ליד נשים נמוכות. למה? שכולם יראו את הגובה שלהם. אז אתה היית מתגאה עם הגובה שלך, לעתיד לבוא, עכשיו אתה תהיה נמוך. אז כנראה, ככה אני מבין שזה כאילו אולי בתור עודש. יכול להיות. אז יש ספר מעשה טוביה, ששם הוא כותב שלא רק בעולם הבא זה משתנה, הוא אומר גם בעולם הזה אנשים מעריכים, מעדיפים אדם גבוה. למשל בנשיאות ארצות הברית יש לך תנאים מי יכול להיות נשיא. אחד מהדברים הוא צריך להיות מגובה מסוים. וגם אמרו לי שעל ראשון לציון גם כן יש גובה מסוים שהוא חייב להיות, כי זה דמות מייצגת של מדינת ישראל. אם הוא יהיה נמוך, הוא לא יכול להיות דמות מייצגת, אז יש גובה מסוים שבו ראשון לציון חייב להיות מהגובה הזה, ואם הוא פחות מהגובה הזה, הוא לא יכול להיות. אז הוא אומר בספר מעשה טוביה, הוא אומר בדרך כלל אנשים מתלהבים יותר מאדם גבוה. הוא אומר, הוא לא אומר את מה שאני אומר עכשיו, אבל יש פתגם בערבית שאומר כמה תאוויל? תאוויל הוא אביל. זאת אומרת כמה הוא גבוה, ככה יותר טיפש. אז הוא אומר, מה? אז אמר לה כדבר, אל תסתכל על מראהו. נכון. נפוליאון למשל היה נמוך. נפוליאון היה נמוך, כן. מי? היטלר? כי היטלר ראיתי אותו במוזיאון שם, במדאם טוסו, הוא לא נמוך. לא, זה לא... אז הוא אומר, למה הגבוהים טיפשים והנמוכים יותר חכמים? הוא אומר, המרחק בין הלב למוח, אם המרחק הוא קצר, אז השדר עובר מהר יותר, אז הוא קולט מהר יותר. אדם גבוה, השדר לוקח יותר זמן, ולכן הוא תופס יותר מאוחר. לכן אדם נמוך הוא חכם יותר מאשר אדם גבוה. אז רבי יונתן אייבשיץ, בספרו... מה? רבי טוכפלד, משהו כזה, הוא לפני 120 שנה בערך. מעשה טוביה, זה ארבעה חלקים. אז... נו. אז וו שיש בגימטריה, אז היא תהיה גדולה. הזין שהיא שבע... כאילו, היותר גדול, יותר נמוך. יפה. אז... רבי יונתן אייבשיץ, בספרו אהבת יונתן, פרשת תצווה, שמה הוא שואל, הרי ההלכה היא שהכהן גדול, הבגדים חייבים להיות תואמים למידה שלו. הוא לא יכול לבוס בגד ארוך יותר או בגד קצר יותר. אז הוא שואל, אם בשמן המשחה קורה שהכהן נהיה פתאום גבוה, אז מה עם הבגדים שלו? הרי הבגדים שלו יותר קטנים. אז הוא מחדש ואומר, כשם שהיו מושכים את הכהן גדול, אחר כך היו מושכים את בגדיו, וגם בגדיו היו משתנים. הוא אומר, הבגד שהכהן גדול, הרי הוא היה כהן אדיוט עד עכשיו. אז יש בגדים שכהן אדיוט וכהן גדול שווים בהם, ארבעה בגדים. מה קורה עם הבגדים האלה?
אומר רבי יונתן אייבשיץ, אחר כך היו מושכים את הבגדים האלה, והם היו מתארחים ונהיים בדיוק בגובה המתאים לכהן גדול. כמה שהכהן גדול נהיה גבוה יותר, כך גם הבגד מתארך יותר. ככה מחדש רבי יונתן אייבשיץ. עכשיו, הדף היומי, למדנו בגמרא ביומא דף י"ב, שהכהן גדול ביום הכיפורים היו שמים לו מחליף, שהיה התפקיד שלו, שאם הכהן גדול נטמא ביום הכיפורים, הוא היה מחליף אותו והוא היה נהיה כהן גדול. אז הגמרא שם אומרת, קודם כל יסוד בפסיכולוגיה, מה שנקרא, שאם יש את הבן אדם הזה, כאילו למשל, יש מה להעמיד, אם הוא יתאמן, נקרא לאיזה מישהו, למה צריך לשים מישהו פה, להושיב אותו פה על הספסל? אז מה הגמרא אומרת? שהוא רואה אותו, אז הוא יתאמץ יותר. כן. זאת אומרת שאומרים לו, תשמע, אם אתה נטמע, יהיה מישהו אחר, זה עדיין לא יעזור. כשאתה מעמיד עוד אחד לידו, הוא אומר לו, תראה, הוא הולך להחליף אותך אם אתה תיכשל, אז הוא ייזהר יותר. הוא יכול לקבל התקף לב, אם הוא יתאמץ יותר. לא, לא, לא. וזה גם אותו דבר גם בעבודת השם. קנאת סופרים, תרבה חוכמה. כן, היה רבי ישראל סלנטר אמר, בזכות מי הוא נהיה מתמיד? בזכות איזה נפח. שמה קרה? סנדלר, נפח. הוא אמר, אני הייתי קם בבוקר, ואני רואה את הנפח כבר עובד. אמרתי, מה, הבן אדם הזה עובד בשביל כסף. אז הוא קם לפניי, אני קם לעבודת יוצר, אני צריך לקום לפניו. אז הוא קם ב-5, רבי ישראל סלנטר קם ב-4. הנפח הזה ראה שהוא קם ב-4. הוא אמר, זה עובד בלי לקבל כסף קם ב-4? אז אני אקום ב-3. וככה הייתה תחרות ביניהם מי קם ראשון. אדם בשביל להצליח בעבודת השם צריך שיהיה לו איזה מישהו שאיתו הוא מתחרה. ככה זה ידחוף אותו וידרבן אותו להתקדם בעבודת השם. אז אם יש לך מישהו שמתחרה איתך, זה טוב. ואם אין, תייצר מישהו שיתחרה איתך, כי זה יקדם אותך בעבודת השם. אז אומרת הגמרא ביומא דף י"ב, שהכהן גדול הזה, שאם הוא נטמע ביום כיפור, צריך עכשיו לעשות, לחנך, חינוך לכהן גדול שמחליף אותו. בשביל להיות כהן גדול, זה לא אומרים עכשיו, אתה נהיה כהן גדול. זה לא מספיק, צריך שיעשה חינוך. מה הוא עושה? אז אם הכהן גדול נטמע לפני תמיד של שחר, אז אומרים לכהן הגדול השני, תקריב עכשיו אתה את תמיד של שחר. ואז שהוא מקריב את התמיד של שחר, בעבודה הזאת הוא נהפך להיות כהן גדול. ואם הוא נטמע אחרי תמיד של שחר, אז כאן נכנסים לבלגן. רבד הבא רבא אומר, מה יעשה? האבנת. יש אבנת לכהן גדול, שכהן ידיעות אסור לו ללבוש את האבנת הזה, כי יש בזה כליים. אז אומרת הגמרא, יש לו אבנת מיוחד, שהכהן גדול לובש את האבנת הזה, בזה הוא נהיה הכהן גדול. אבא חולק, אומר לו, האבנת של הכהן ידיעות והכהן גדול, שניהם זה אותו אבנת. אז מה הוא עושה? מהפך בצינורה. מה זה מהפך בצינורה? אומרים לו, כך תהפך קצת בקורבנות שמה, בבשר שמה, ובזה הוא נהיה כהן גדול. מה עם שמן המשחה? תעשה לו שמן המשחה. למה לא עושים לו שמן המשחה? בבית ראשון היה שמן המשחה, מה הבעיה? שוט הרמה מפנו, סימן קוף ב', אומר שאסור למשוח שמן המשחה ביום הכיפורים. אסור לך למשוח שמן המשחה בשבת קודש. מה? לא, זה היה קופץ לבד, אבל יש מצוות משיכה, זה חייבים לעשות. זה היה קופץ לבד וניצוק מאליו, אבל למשוך אנחנו צריכים למשוך. אומר הרבה מפנו, אסור לעשות את זה בשבת. למה אסור לעשות את זה בשבת? שיחה, יפה. מה שכבודו אומר, זה הכלי חמדה אומר. אבל הרבי יוסף אנגל דוחה אותו. ואומר שתוסות ביומא דף ע"ז עמוד א' אומרים, ששיחה שהיא לא, שאין בה תועלת, זה לא שיחה, שהיא לא לתענוג, זה מותרת ביום הכיפורים. רק שיחה לתענוג אסורה, שיחה שאינה לתענוג מותרת. אז איזה תענוג יש עכשיו פה שהוא שח? לכן מתירי לגבי תינוק שנסוך אותו ביום הכיפורים. אז לפי מה שאמרנו תהיה תשובה. זה אומר רבי יוסף אנגל, הוא אומר כמה תשובות, אחת התשובות שהוא אומר, יש לנו איסור בשבת לרסק קרח. בן אדם, אני אצלנו בישיבה, ראיתי בחור אחד, לקח בקבוק, הקפיא אותו במקפיא, ואחר כך, עכשיו הוא לא יכול לשתות, למה זה כפור?
מה התחיל לעשות? בום, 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 עם ה... הדבר הזה, אסור בשבת, אסור לרסק קרח בשבת. אומרת הגמרא בשבת, דף נ"א עמוד ב', אסור לרסק שלג וברד בשבת. אלא מה עושה? שם אותו בכוס ונמס מאליו, נימוח מאליו. אז אין חשש, אבל לרסק אותו בידיים אסור. למה אסור לרסק בידיים? מחלוקת ראשונים. רש"י אומר למה? משום נולד. לא היה, זה היה משהו מוצק, ואתה עכשיו יצרת פה בריאה חדשה, נוזל. הרמב״ם ורוב הראשונים אומרים משום סוחט, וכך ההלכה, שולחן ערוך אומר משום סוחט, מה נפקא מינה? יש לי קרח. קרח יש בו בעיה של נולד? אני לקחתי מים, הקפאתי אותם, עכשיו אני רוצה לרסק את הקרח הזה. יש פה בעיה של נולד? איזה נולד יש? הרי המים היו קודם, והם חוזרים להיות מים. זה לא נולד, זה לא דבר חדש. אז אם הייתי אומר שהאיסור, כמו שרש"י אומר משום נולד, אז מותר לרסק קרח. להלכה אנחנו פוסקים כמו הרמב״ם, שהאיסור לרסק שלג בשבת הוא בגלל סוחט. ואז אין הבדל בין קרח לבין שלג, אסור לרסק קרח בשבת. אבל רש"י אומר לנו, למה אסור לרסק שלג בשבת? איזה בעיה של... נולד. אתה מייצר פה בריאה חדשה. אומר רבי יוסף אנגל, מה אמרנו? מה המדרש אומר? שמה קורה לכהן גדול? אחרי שמשכו אותו בשמן המשחה, אם היה נמוך, נהיה גבוה. אם היה לבן, אם היה שחור, נהיה לבן. אם היה עצבני, נהיה פנים משחקות. אתה מייצר פה בריאה חדשה, ואסור לייצר בריאה חדשה בשבת. נס, נס, מה? מה נס? אתה עושה, נכון שזה נס, אבל כשאתה מושך עם שמן, אתה עושה את הפעולה. מי עושה את זה? מה? זה כמו שאלה שהרבנים שמתירים להדליק חשמל בשבת. למה הם אומרים? אתה לוחץ על המתג, מי עושה את החשמל? זה לא אני. אותו דבר בדיוק. מה עם הכהן השני הראשון? מה קורה איתו? מה? הכהן ש... עוזר בחזרה. זה תלמד דף יומי עכשיו. מה קורה איתו? הוא נטמע. עכשיו שהוא ניתר, הוא יכול לחזור, לא יכול לחזור. כל הבלגן, פה מתחיל כל הבלגן. זה עכשיו הדף היומי. לא שמענו שהיה, לא יודע, לא... משנה, משנה ביעבוד. כן, מה? שלא ראה קרי, זה משהו אחר. כן, זה משהו אחר, אבל הוא יכול להיטמא אם נגע בשרץ. יכול להיות דבר אחר. קרי זה היה סימן לא טוב, לכן זה לא היה קורה, אבל אם הוא נגע בשרץ, למה לא? זה כן יכול להיות. מה? יום כיפור הוא מת. לא, זה הזוהר, מה שאתה אומר זה הזוהר. הזוהר אומר שהכהן גדול, אם הוא לא היה ראוי, היה מת בתוך קודש הקודשים. אצלנו בבבלי כתוב שלא היה גומר את שנתו, לא היה משלים את שנתו. אז עכשיו, אומר רבי שלמה קלוגר עליו השלום, הוא אומר, מה זה שמן המשחה? שמן מלשון שמונה. הוא אומר שהיו מושכים אותו בשמן המשחה, היו מעלים אותו מחיי עולם הזה לחיי עולם הבא. מה הפירוש? יש גמרא בברכות דף י"ז עמוד א', שהיו מברכים את האדם עולמך תראה בחייך. מה זה עולמך תראה בחייך? אם אני אגיד לבן אדם עולמך תראה בחייך, אז הוא יגיד שאני מקלל אותו. כי הרי מה אתה אומר לו פה בעצם? שאת העולם הבא הוא יקבל פה בעולם הזה. מה זה עולמך תראה בחייך? אלא הפירוש הוא עולמך תראה בחייך שאדם בעולם הזה יחיה כאילו כבר בעולם הבא. מה הפירוש? כשאדם נמצא פה בעולם הזה יש הסתר פנים. ואז קורה איזה משהו רע, הוא סובל, הוא בצער והוא בייסורים. עולמך תראה בחייך, תחיה חיי עולם הבא. כשאתה נמצא בעולם הבא פתאום מה אתה רואה? שכל העולם הזה זה מה? זה הכל טוב, זה הכל ברכה, זה הכל שפע. יפה שעה אחת בעולם הבא. מכל העולם הזה. ולכן, יש סיפור הרי עם הרמב"ן שהוא נתן לתלמיד שלו קמיה, שיעלה לשמיים וישאל, כן, למה יש צרות? ואז מה הוא אמר לו? ככל שאתה עולה למעלה, אין שאלות. כל השאלות מתחילות עם איוב למטה, לא למעלה. למעלה אין שאלות. אז עולמך תראה בחייך, אדם שהוא חי חיי עולם הבא, אין לו שאלות, אין לו צער בכלל. כי הוא רואה שכל העולם הזה, זה עולם עובר, אין שאלות בכלל על מה שקורה פה בעולם. אז, מה?
רבי אלעזר, מה המועד קטן נפתת? אז הוא אמר, קילל אותי, אמר, הוא בירך לך אותך. מי זה היה? יהודה בן גרין. ואז יש את השאלה, התוספות ב... אז ה... אז ה... אז הכהן הגדול, שהיו מושכים אותו בשמן המשחה, הוא היה נהפך להיות עכשיו חי חיי עולם הבא. לא עלינו, אחד משיבת קרוביו נפטר, או מתאבל או לא מתאבל. כהן גדול לא מתאבל עליהם. איך אפשר? לא מתאבל, הוא לא מתאבל, אין אבלות. אין אבלות. יכול עובד, עבודה, רגיל, הכל. איך יכול להיות? הרי יש צער בעולם. אצל כהן גדול אין צער. למה? הוא חי חיי עולם הבא. לא עלינו חס, השם להביא אותנו לידי ניסיון. לא, הוא מתעלה ומגיע למצב. אדם אחר, אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רימה. לא עלינו חס וחיי חס ושלום, אדם שיקל את בנו. איזה צער נורא והיום זה. אבל אחרי פטירה, אחרי 120, פתאום יקלוט שמה? שהכל היה טוב, הכל היה לטובתו, ואז ימלא שחוק פינו. הכהן גדול בחיים חיותו מגיע למצב הזה של שחוק פינו. יש איזו אישה אחת, מה? בעידום הארון, נכון. יש אישה אחת שמדי פעם היא מתקשרת אליי, ושהיא התקשרת, אני צריך לנשום עמוק עמוק. לא, יש לה המון צרות. לא עלינו, היא קיבלה את המחלה, וכל פעם שהיא התקשרת, וכל טלפון זה עוד איזה... עוד צרה ועוד צרה. כשאתה אומר לעצמך, איך יכול להיות שכל כך הרבה צרות באים על אישה אחת? והיה פעם אחת שהיא דיברה איתי ואני לא יכולתי יותר, כשגמרתי את הטלפון, פרצתי בבכי. אשתי לא הבינה מה קרה לי, לא יכולתי, לא יכולתי יותר. פשוט בכיתי, כמה צרות היא הייתה יכולה לקבל. ופעם אחת אמרתי לעצמי, בואי נעשה משהו אחר. אני רוצה שאת הטלפון הבא, את לא מספרת לי צרות, את מספרת לי משהו טוב, משהו טוב שקרה לך. אז היא אמרה לי, אתה לא רב אתה, איזה רב אתה? אמרתי, את האמת, אין לי שמחה לרבנות, אני לא רב, אני רק רב אצל אפרים, רק אפרים עשה אותי רב, אף אחד אחר לא עשה אותי. אמרת לי, אתה לא רב אתה, מה זה ככה, אתה לא חווה את הסבל שלי. זה אסור לדון את האדם, אבל האדם שהוא נמצא בסבל מאוד מאוד גדול, אז הוא מתחפר בסבל, וכיף לו לדבר על הסבל, והוא מושך על עצמו עוד סבל ועוד סבל ועוד סבל. ואני רציתי להוציא אותה מהמעגל הזה. אז היא נתקעה לי את הטלפון, ושבוע אחר כך היא התקשרה, היא אמרה לי איזה משהו טוב שקרה עם הבן שלה. איזה משהו יפה שהיא צריכה למצוא משהו טוב שקרה לה עם הבן שלה. טוב, ברוך השם. היום, היא מודה לי על זה, למה? כי הרופאים אמרו לה שפתאום הגרורות, כל מה שהיה לה, זה התפתח, פתאום זה נעצר. פתאום כל התהליך הזה נעצר, היא נמצאת עכשיו במצב של עצירה, דבר שלא היה לה עד עכשיו. אז מה אתם רואים בעצם? שאם המחשבה שלה, שהיא כל הזמן חשבה על הסבל הזה, היא משכה על עצמה כל הזמן את הסבל. כי בשמחה תצאו, בשמחה אתם הוציאו את עצמך מהסבל. הכהן הגדול, שהיו מושכים אותו בשמן המשחה, מה היה קורה באותו רגע? הוא היה מתעלה לעולם אחר. לעולם שאתה רואה את הכל מלמעלה, ואתה מבין מה קורה בעולם. ואין סבל בעולם הזה. כל הסבל זה לאלה שנמצאים פה למטה, לא לאלה שנמצאים מלמעלה ומסתכלים את הכל מלמעלה. וזה הכהן הגדול. ולכן, כשאנחנו רואים כהן, צריך בקידשתו. צריך לקדש אותו ולתת לו ראשון. עלייה לתורה נותנים לו ראשון. הוא מגיע לבית הכנסת, אתה נותן לו להיכנס ראשון. יש מצווה שבקידשתו. למה יש בקידשתו? כי מה שהוא רואה, זה לא מה שאני רואה. הוא רואה ממקום אחר לגמרי. ולכן הכהן, מה הוא בבחינת הקבלה, מה הוא נקרא? חסד. למה הוא נקרא חסד? כי איך הוא משפיע עליך חסד? על ידי מה? על ידי הראייה שלו. כשאדם רואה טוב, הוא יכול להמשיך חסד. אם אדם רואה סבל וצרות ואיסורים, הוא לא יכול להמשיך חסד. בשביל להמשיך חסד, צריך לראות כמה העולם הזה הוא טוב. וזה התפקיד של הכהנים. ואיך זכה לזה אהרון הכהן? אומרת הגמרא במסכת שבת קוף למתת עמוד א', בשכר ורעך ושמח בליבו, זכה שחושן המשפט
על ליבו. אומר שם המהרש"א במקום, מה זה ורעך ושמח בליבו? מה זה בליבו? אומר המהרש"א, שלא תחשוב שאהרון הכהן חייך ושמח למשה רבנו בצורה חיצונית, אלא יודע תעלומות מעיד עליו שזה היה בליבו, זה היה שמחה אמיתית. אף על פי שהאדם בטבעו, האח הגדול עם האח הקטן מוצלח ממנו, ואם האח הקטן קיבל איזה תפקיד יותר מהאח הגדול, הוא מקנה בו. ולא רק אח קטן מקנה באח גדול, גם אח קטן מקנה, לא רק אח גדול מקנה באח קטן, אלא גם אח קטן מקנה באח גדול. המהרש"א במסכת בבא בתרא, דף קמ"א עמוד א', שם הגמרא אומרת, אמר רב חסדא, בתחילה סימן יפה לבנים. למה? הגמרא שם אומרת שני טעמים. הטעם השני שהגמרא אומרת, משום עין הרע. איזה עין הרע? כל מי שלומד את הגמרא הזאת, מה אומר? שאנשים מבחוץ אומרים, הנה המסכן, נולד לו בת ראשונה, זה יאללה, מה אכפת לי שיש לו 10 בנים? יש לו בת בהתחלה, אין עין הרע. כן, זה מרגיע אותם. אבל המהרש"א שם במקום אומר, עין הרע של המשפחה עצמה. כי מה קורה? האח הבכור, מגיע לו בבכורה, מה מגיע לו? פי שניים. וכל האחים הקטנים מקנאים באח הגדול, למה הוא לוקח מהחלק שלנו? אבל שיש בתחילה, אז אין בכורה, האח הגדול לא יקבל פי שניים. לא יהיה עין הרע למשפחה הזאת. האחים לא מקנאים באח הגדול. מי מקיים את זה היום? זה נכון, שהם לא מקיימים, זה עוד בעיה. אם נגיד תלמידי חכמים רבים בשביל השטויות האלה. שטויות? זה בדיוק לי, אתה מדבר. אל תגיד לי מה אני אומר, אני יודע מה אני אומר. לא, זה בדיוק. לא, הם מתדחקים בשביל... לא, הוא אומר, זה סכומים גדולים. אז וכאן אהרון הכהן, לא מאח גדול ממנו, אלא אח קטן ממנו. עכשיו, מילא... אולי משה רבנו היה לו כוח רטורי יותר מאהרון הכהן, הוא היה יודע לדבר יותר יפה. אבל מה משה רבנו? כבד פה וכבד לשון. מי היה מדבר? הוא יהיה לך לפה. לא רק שאהרון הכהן מורידים אותו מהמנהיגות, לא אתה תהיה המנהיג, אלא מה אתה תהפוך להיות עכשיו? המתרגם של המנהיג. אתה צריך להיות הדובר של המנהיג של משה רבנו. הדובר של אחיך הקטן. וההיסטוריה בספר בראשית, אחים לא מסתדרים, קין והבל, ישמעאל ויצחק, עשיו ויעקב, השבטים ויוסף, כל ההיסטוריה מלאה במה? באחי שלא מסתדרים. פתאום פה אהרון הכהן מוריד את הראש, נותן את ההנהגה למי? לאחיו הקטן, למשה רבנו. ואומרת הגמרא במנחות קט עמוד ב', אומר רבי יהושע בן פרחיה, לפני שנהייתי מנהיג, אם מישהו היה מציע לי להיות מנהיג, הייתי כופתו בפני הארי, אבל עכשיו שעליתי לגדולה, אם מישהו יגיד לי לרד, אני שופך עליו קיטון של מים חמים. שהרי שאול, מה? שהרי שאול ברח מן הגדולה, אבל אחרי שעלה לגדולה רדף את דוד. אז אתה רואה שמה? שהאדם אחרי שנותן לו את הגדולה, הוא לא יכול לרדת מהגדולה. אחרי שהוא הרגיש את הכבוד, מה זה כבוד? הוא לא יכול לרדת מזה. מה ההבדל בין כופתו לפני הארי? נו, מה ההבדל? זה יותר יפה. אז אהרון הכהן, אף על פי שהיה מנהיג ישראל, אהרון הכהן שהיה מנהיג ישראל, יורד מההנהגה ונותן למשה רבנו. ויותר מזה, הירושלמי אומר על הפסוק, אם יהיו חטאיכם כשנים. הוא אומר, מה זה כשנים? הוא אומר, בכל שנה יש יצר הרע אחר. לבחור צעיר, יש יצר הרע של עריות. אבל אדם זקן, איזה יצר הרע של עריות יש לו? יש לו יצר הרע של כבוד. ככל שאדם מזקין יותר, הוא יותר דורש כבוד, אומר הירושלמי. אז זה כשנים, מלשון שנים, אומר הירושלמי. אז תחשבו שאהרון הכהן, בגיל 80 עוד יכול להיות שהוא ויתר על ההנהגה, אבל בגיל 90 ובגיל 100, עדיין משה רבנו המנהיג, ואהרון הכהן נותן לו את הכהונה, ולא מקנא בו. ורעך ושמח בליבו בכל רגע ורגע. ופתאום בא משה רבנו, אומר לו, אהרון, אני צריך עכשיו להניף אותך, לקדש אותך. מרים את אהרון הכהן ומניף אותו. מה, למה אתה? עושה לו תנופה. ועשה כל לשבט לוי ככה.
ואהרון הכהן שותק ורעך ושמח בליבו. לכן, כשאתה רואה כהן מזרעו של אהרון, מה אתה צריך לעשות? לקידשתו, לקדש אותו. למה? תראה איזה אבא היה לו, איזה אבא מפרגן, אבא מכבד. אני צריך עכשיו לכבד את הבן שלו. כי כזו גדלות, אין את זה בכל ההיסטוריה היהודית. בסדר, בלי לספק אתה צריך וקידשתו. יש לנו כמה מיוחסים, יש כמה מיוחסים. משפחת טוויל הם מיוחסים. משפחת טוויל הם מיוחסים. חם שלום כהן גם. מה, מי עוד? לא, לא, יש כמה וכמה מיוחסים. לכן, שרוצח בשגגה יוצא לעיר מקלט, מתי מותר לו לצאת מעיר מקלט? רק שימות הכהן גדול. למה? הכהן הגדול, המהות של כהן גדול זה אהבה. המהות של כהן גדול זה לפרגן. אם מישהו רוצח אפילו בשגגה, זה סימן שמה? שחסר לו באהבה לשני. אם נזדמן לו דבר כזה שהוא פגע בשוגג, זה מראה שיש לו חוסר זהירות בפגיעה בשני. אם יש לו חוסר זהירות בפגיעה בשני, חסר לו באהבה. הוא והכהן גדול לא יכולים להיות בכפיפה אחת. תישאר בעיר מקלט עד שימות הכהן גדול. מת הכהן גדול, אז יכול הרוצח לצאת מעיר מקלט. אומר הארי הקדוש, יש לנו ארבע שמות, ארבע מילויי שם הוויה. יוד קי וו קי, יש אב, סג, מה ובן. אב זה 72, יוד קי וו קי, כשאני עושה יוד וו דלת, אי יוד, וו יוד וו, אי יוד, זה יוצא בגימטריה 72, זה הכי גבוה, שם אב. מתחתיו שם סג, יוד קי וו קי, יוד וו דלת, אי יוד, וו א' וו אי יוד. זה יותר נמוך. במילוי בבין, כן. עכשיו יש לנו במילוי אין, זה שם מה? יוד קי, שיוד וו דלת, אי אי, וו א' וו, אי אי. זה במילוי אין. ויש שם בן, יוד, יוד וו דלת, אי אי אי, אי א', ואחר כך וו זה וו, וו ואי זה אי א', זה מילוי אלפין, זה שם בן. עכשיו בואו נעשה את הגימטריה של ארבע שמות הללו. 72 עוד 63, כמה הגענו? 72 ועוד 63. 135. ועוד 45? 180. ועוד 52? רלב. בגימטריה, כמה? 232. רלב, בגימטריה? זה ראשי תיבות, סליחה, רחמנה, ליבה, באה. הקדוש ברוך הוא, מה רוצה מאיתנו? וזה בגימטריה, הברכה. שיש ארבע מילויי שם הוויה, זה הברכה. עכשיו, אם אני אוריד, יש פגם בשם הוויה. אני מוריד 26 מאב. תוריד 26 מ-72, תוריד 26 מסג, תוריד 26 ממה, ותוריד 26 מבן. זאת אומרת, 26 כפול 4. כמה זה 26 כפול 4? 104. 232 פחות 104? 128. קוף קף חטא. סימן קוף קף חטא בשולחן ערוך, על מה מדבר? כותב לנו היבץ, כותב לנו היבץ, בסידור שלו, בהלכות תקיעת שופר, הוא אומר שהשולחן ערוך קיבל רוח הקודש גם בסימנים, לא רק בפסקים שלו היה רוח הקודש, אלא גם בסימנים. והראיה, הלכות שופר, שהגימטריה של שופר זה תו קוף פי וו, וסימן תו קוף פי וו מדבר על מה? על הלכות שופר. והתורה תמימה, יש לו ספר, איך קוראים לספר שלו? ברוך. איך? לא, לא עמק ברכה, משהו ברוך, נו. ברח לי מהראש השם שלו. שם הוא כותב, משהו ברוך, פני ברוך, לא זוכר, לא, לא פני ברוך זה אבלות. פרח לי מהראש עכשיו השם שלו. איך? לא משנה, שם הוא כותב שיש לנו בכל השולחן ערוך, בכל ארבעת החלקים, יש 1705 סימנים. הוא אומר, זה גימטריה, אורח חיים, חושן משפט,
אבן העזר, יורדיה. הוא אומר, יצא בדיוק הגימטריה הזאת. אז מה סימן קכ"ח בשולחן ערוך, על מה מדבר? הלכות נשיאת כפיים, הלכות ברכת כהנים. אנחנו רוצים הברכה, זה 232. שיורד שם הוויה, יורד 104, נהיה 128. 128 זה בגימטריה מגפה. שחס ושלום אין ברכה, מה נהיה? מגפה. יש מיטה בעולם. רוצים לבטל את המיטה בעולם, מה תעשה? ברכת כהנים. כותב בספר שערי אורה, ספר קבלה קדמון, בשער יוד. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא אמר, מה אני אעשה אם חס וחלילה, חס ושלום, עם ישראל יהיו מלוכלכים באבונות, ולא יהיו רואים לברכה. מה יעשה? הוא אומר, ילכו לברכת כהנים, וברכת כהנים מועילה גם למי שמלוכלך באבונות. רק מה צריך לעשות? לכוון, הרי אני רוצה לקבל את הברכה עכשיו מהברכת כהנים. ואת רצון שיש בברכת כהנים, אומר תרגום יונתן בן עזריאל, הנה מיטתו של שלמה, 60 גיבורים סביב לה. מי זה ה-60 גיבורים? אומר יונתן בן עזריאל, זה ה-60 אותיות של ברכת כהנים. שבשעה שאתה שומע ברכת כהנים, נבנה סביבך חומה. 60 גיבורים סביב לה, יש חומה שאף אחד לא יכול להזיק לך ואף אחד לא יכול לפגוע בך. זה שאתה שומע ברכת כהנים בבוקר. והזוהר הקדוש כותב, בפרשת נסור, דף קמ"ה עמוד ב', שמה בנושא של ברכת כהנים. הוא אומר, כל אות ואות עולה ויש מלאך מליץ יוסר שלוקח את האות הזאת, מעלה לשמיים ומוריק עליך שפע של ברכה. זה המעלה של ברכת כהנים. אז זה... זה דיברתי במוסאי, אופן, זה... באנו לזה. אז ה... גם שבוע הבא, אתה לא יכול להביא את הרשימה. אז שבוע הבא נדבר על רבי שמעון בר יוחאי, בסדר. אז כל השנה אפשר לדבר על רבי שמעון בר יוחאי, זה לא... רבי שמעון בר יוחאי זה כל השנה כולה, זה לא רק ב... זה לא רק בל"ג בעומר. אז נגיד מה? יש דף הגמרא בריבה עם שמעון? ויש לנו זוהר גם, את הזוהר שלומדים כולנו את הזוהר, אבל אתה חכה מהזה. אז עכשיו הזכרנו את רבי שמעון בזוהר, על הזוהר פרשת הסוף שדבר על הנושא של ברכת כהנים, שהמעלה של ברכת כהנים שבן אדם זוכה על ידי ברכת כהנים. אנחנו ברוך השם, יש לנו כל יום ויום את המעלה הזאת של ברכת כהנים, רק אדם צריך לעשות שימת לב. אשכנזים לא עושים ברכת כהנים, רק ביום שיש מוסף ובמוסף. הוא אמר, לא, פה יש תקלה, וחס ושלום אם יעשו, יהיה... זה... אז מה רציתי לומר לכבודו? היה פעם שתי רבנים, אתם מכירים אותם, שלחו לו מכתב, אחד מהם קראו לו הרב של יישוב כהן. היה פה, ממכון הרבי שנהיה רב של חיפה, הוא היה כהן. והרב קפלן כהן, והיה גם רב אחד שייך לחגים של עדה חרדית, הרב מונג, בחיפה, היה צדחה, שמואל דוד הכהן מונג. הם שאלו אותו, הם שתיהם בחיפה. מה לעשות בעניין ברכת כהנים? אני ראיתי את המכתב הזה. אז הוא כותב להם, אני עבדכם, אני כהן, פה משמש רבה בדין צפה ובלי, לא נושא כפיים אף יום, וזה... רוצים מוסף. כן, ככה הם עשו כאילו... בואו נעשה את שיצא לספרדי כל יום ויום. יש, כן. אבל לכן, לא, מצד... תראה, היה הרב שלמה זלמן אוירבך, היה מקפיד לבוא לברכת כהנים לספרדים. ואז יום אחד הוא בא, האדם הזה הפסיק לעשות ברכת כהנים. אז הוא בא אליו, אמר לו, למה הפסקת? הוא אומר לו, לא, קיבלתי על עצמי להיות כהן 40 שנה. עכשיו עבר 40 שנה. נזכר כל כך הרבה התאמץ, בסוף הבן אדם לא היה כהן. אבל מה שכתוב, יש ספר הקבלה קדמו, קוראים לזה ספר הזעיר, ששם הוא כותב, שבשעת ברכת כהנים, יעמוד מול הכהן, הוא אומר, ויפתח את ידיו. הוא אומר, כי יש עניין להראות שאתה רוצה לקבל את השפע. ספר הזעיר. מה? ראיתי כמה אנשים שכן עושים את זה. והוא אומר, יש עניין להראות שאתה רוצה לקבל את הברכה מהכהן. אבל אתה יודע מי עושה את זה? מי? אני בדקתי את זה בדוק. נו? זה פרסים עושים את זה.
הפרסים עושים את זה. תלמדו את זה מזה ככה, אחרים הברכים. אבל יש עניין לעשות ככה, אומר להראות שאתה רוצה לקבל את הברכה מהכהן. הרב רוצה לעשות עם האצבעות ככה. פה, יברכך פה. כי זה 60 זה. אז משהו... מה קורה כבוד הרב אין כהן? נו. החזן מקריב. לא, אנשים בכזה מצב, כדאי שילכו לבכנסת אחר, אחרי התפילה, לשמוע ברכת כהנים. אין כהן, אז החזן מקריב. שילך לבכנסת אחר, לשמוע שם ברכת כהנים. כתוב, הברכת... כן. יש פה כהנים פה ב... אז הרב פה, אולי תבוא להתפלל איתנו פה. אתה לא כהן? לא. אז הנה הרב שמואל. יכבד אותנו כבודו בשבת. הוא גר ברמות? לא הולך לנו, אה? אתה רואה אפרים? לא הולך פשוט. עכשיו הוא נצליח להשיג עוד איזה, בעזרת השם. שזה כאילו אתם. היה מניין, היה מניין בשפע. רק כשיבוא, יבוא אנשים שעזרת השם יהיה פה כבר. שמענו כאן דרשה על הנושא שלא היה לכם כאן, לא היה כאן נושא. פעם הבאה, ידאגו שיהיה מניין, אז לא יהיה לכם דרשה על זה. טוב, אז נסיים. רבי שמעון בר יוחאי. כתוב בספרים, ליבי ובשרי ירננו אל אל חי. ליבי, ראשי תיבות, למד בית יום. אחרי למד בית יום, מה מגיע אחרי למד בית יום של ספירת העומר? מגיע רבי שמעון בר יוחאי, ובשרי, בשרי ראשי תיבות, רבי שמעון בר יוחאי, ירננו אל אל חי. זה הזמן לרנן, לשבח לבורא עולם שנתן לנו את המתנה הנפלאה הזאת, רבי שמעון בר יוחאי. שהתנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, מה זה התנא האלוקי? שאתה שונה ולומד את הזוהר הקדוש, אתה רואה אלוקות. לכן הזוהר הקדוש זה תא חזה ולא תא שמה. זה תא חזה, אתה רואה אלוקות. אדם יכול להגיע להשגות גבוהות רק מהקריאה, בלי הבנה של הזוהר הקדוש. ולכן בשאר הכוונות, הפ"ז עמוד ב' כותב, שרבי אברהם הכהן אמר נחם בל"ג בעומר, הקפיד עליו רבי שמעון בר יוחאי. ובא בעקיץ לארי הקדוש ואמר לו, איך הוא אמר נחם ביום שמחתנו? לכן יראה בנחמה. אז רואים שרבי שמעון בר יוחאי קורא ליום ל"ג בעומר, מה? יום שמחתנו. ואומר לנו הזוהר, אומר לנו הארי הקדוש בשאר הכוונות, תיקח את המילה אלוהים. אלוהים זה דין. מה יש לפני האות א'? איזה אות בכ"ב אותיות התורה יש א' לפני האות א'? אין כלום, אז נשאר א'. לפני ל', כ'. לפני ד', לפני י', ט', לפני מ' סופית, מ' רגילה, אבל כיוון שזה הסוף, זה חוזר להיות מ' סופית. זה שם קדוש שנקרא אכדת. ככה זה נקרא בלשון הקבלה. עכשיו, איזה אותיות התחלפו לנו? א' התחלף? לא. מה התחלף? ל' נהיה כ', א' נהיה ד', וי' נהיה ט'. כ', ד', ט'. כמה זה בגימטריה כ', ד', ט'? 33. אומר הארי הקדוש, זה הסוד של ל"ג בעומר. שם אכדת, שממתק את הדינים. עד ל"ג בעומר, ימי ספירת העומר, זה ימי דין. ביום ל"ג בעומר, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, נהפך הדין לרחמים. וכל רגע ורגע שאתה לומד את הזוהר הקדוש, מה אתה עושה? הופך את הדין לרחמים. והקדוש ברוך הוא ישפיע על כולנו, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, שפע של רחמים, עד בלי די, בביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. יום חמישי בעזרת השם, הרב היה הזה.
אמן, חזקים וברוכים. אני חדש, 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 אני חדש,